בו בקמא דף ל', השום מתחיל בעזרת השם במשנה. השוי פך מים בשוסורבים, והוזג בו אין אחר, חייה בניזקוי, מי ששפך את המים, נראה בגמורה. עוד הלכה שכבר ראינו לעיל, המצניע שקויץ ושסכוכיז בשוסורבים. או והגוידר יסגידו בקויצים, הוא גדר את שדהו למשל, בקוצים במקום בגדר אבנים. או בגדר של אבנים, שנופל לשוסורבים ולא פינה את האבנים. והוזגו בין החירים, באבנים, או בקוצים, או בקוץ והזכוכית. חייב בנזקון. אומרת הגימור רומא רב, מה ששנינו ברישה שמי ששפך מים אז הוא חי בנזק של המים, לא ישונו, אלו דניתנפו קיילוב במים. אז הוא חייב לשלם לו על הנזק של הבגדים שנטנפו במים. אבל הוא עצמו אם, אדם הלך והוא החליק במים והוא הוזעק מהקרקע, פוטור קרקעוי אוי לו מזיקוסו כמו שראינו לעיל, שרב סובר, שבור שכיבו לופתו זה דווקא להב לו ולא לחבוטוי, כי קרקוי לו מזיקו סוי. על הכלים יש כאן חיוב, כי מדובר שהוא לא הפקיר את המים, ורב לשיטו סוי, שכל תקולת שלא הפקיר אותה, אז יש חיוב משום מומון היה מאזיק, אז גם בכלים יש חיוב. אומר לרבוני לרב, אם אתה מעמיד זאת באופן שלא יפקיר, כי אם הוא יפקיר אז בואו לחייב כלים, לא יהי אלו כריף שיהיה חיוב גם אם האדם החליק והוא קיבל מכה מעתית. שנעשה על ידי המים, אומר רש"י, המשליך זיו זבלו בשוסו רבים. מי לא מחייב שהזבל הזה מזיק כי לא יפקירו, כי זה ממוינו, אז ודאי שהוא חייב. אוכנה מריף שיודי אזקי, שנתערבו המים והעפר של שוסו רבים, ונעשה טיט ושלו, הוא קונה זאת, זה נהיה שלו, כי המים שלו עשו כאן טיט, אז אם האדם החליק וקבל מכה במקום הזה של הטיט, אז יש חיום משום ממוינוי. אמר לו רב, מי שאה וזה לא יטעמו מים. שלא תמו המים, אלא התכנסו ונעשו רפש. בדי תמו מאי, שנבלעו המים ואין כאן רפש. אומר טויספס, אם המים נבלעו, אז ודאי שהוא מפקיר אותם. אז בוא, פוטר על אלקהילים, יש לו אימא, דולא יתמו כל כך, שלא עדיין רואים לשום דבר. הוא לא מפקיר אותם, אבל זה לא עשה כאן טיט, שיהיה כאן חיוב על נזקי יודום. שואלת הגימור, אם כך, אז זה ממש ההלכה שראינו במשנה הקודמת, ותרתה לומולי. למה המשנה צריכה לחדש לי שוב, שיש חיוב על תינוף קיילים באופן שהוא לא הפקיר, כי זה לא בו? הרי ראינו במשנה הקודמת, נשברו קלו בשל סורבי והוא אוכל לקחת במים, וגם שם העמיד רב, שהוא לא הפקיר את המים, ויש חיוב על תינוף קיילים. עונה הגימור צריך את שתי המשניות, חודם במויסה יששכם או אחד בקיץ, וחודם במויסה יששכשמים. המשנה חוזרת ואומרת שגם בחורף שמותר לו לשפוך את המים בשל סורבים, אם הזיקו, חייב לשלם נתניה. כל אלו שאומרו. שחכמים אמרו שמותר לקלקל את רשוס הרבים, ואילו הם, פה פויסקים בבייסם, שמותר לפתוח את צינורות הביוב, לקלח את השופכין לרשוס הרבים. וגורפים הרוסם, שגורפים את הזבל מהמערות לרשוס הרבים, ממויסח חמוש הרחובות נקיים, אין להם רשוס לעשות זאת. וממויסח שומי שממילא יורד גשם וכל הרחובות טיט, יש להם רשוס. אבל ואף על פי שברשוס הם עושים זאת, הם הזיקו חיובים לשלם. מה ראינו המצניע סקוייז וכו'לו, כבר ראינו לילה, לא, לומר אבי חנון, לא ישונו שבאופן שהוא גדר בקוצים אז הוא חייב ולא מפריח. שהקוצים, הם יוצאים לרשוס הרבים. ואדם הולך ברשוס הרבים לטומו, הוא נתקל בהם והוא נזק. אבו מצמצם הוא צמצם לתוך שלו ושם יש את הקוצים, לא יהיה. וייתה עם פוטר מאבחי בריד ערבי קלפי שינדרקו, שבנות המשחקת בקסולים וזה שהתחכך באופן שהוא צמצם לתוך שלו, אז הוא משונה ולא צריך לשלם את הנזוקים שלו. תודה המצניע קויצויסוב וזכוכיויסוב לתוך קויסל של חברוי, ובו בעל קויסל וסוסר קויסלוי. ואת האבנים, כמובן או פינה, אבל בנופה על הקוצים והזכוכיות נפלו לו שוסורבים והזיקו, חייב המצניע. אומר רבי יחנון, לא ישנו לו בקויסלו רעוע. כשהכותל רעוע, אז זה שהצניע כאן את הקוצים והזכוכיות, היה צריך לחשוב, שבעל הכותל יבוא ויסתור את הכותל, הם עלולים ליפול לראשו שוסורבים ולהזיק, לכן הוא חייב, זה נחשב שבו שהוא עשה. אבל בקויסל בורי, המצניע פוטר וחי בעל הקויסל, כי זה שהצניע לא היה צריך לחשוב שהכותל הזה עומד להיסתר. ובעל הכותל היה צריך לבדוק אם יש כאן קוצים, יש כאן זכוכיות, ולהצניע אותם שלא יזיקו. הוא אומר אבינה, מאברייס אני יכול ללמוד זוי סמרס. אמר בוי בורי בדוליו של חברוי. אדם חפר בור, כדי לכסות את הבור הוא לקח דוליו, לקח מכסה ששייך לחברו, ועם זה הוא כיסה את הבור. ובו בעל דלי הגיע בעל המכסה ונוטל דור יואי. עכשיו הבור פתוח ונפלו לתוכו והוזכו. חיי בעל הבור, כבו בו מצניע כותו יסמכנו אומרים. שאם הוא יצניע בכותל רעוע של חברו, וזה בעל הכותל סתר הזאת, אז המצניע חייב. למה? כי צריך לחשוב שהכותל עומד להיסתר אז כך גם כאן, בעל הבור היה צריך לחשוב שבעל הדלי יבוא ויקח את הדלי שלו והבור יישאר פתוח. אומרת הגמורה פשיטה, ברור שכך אפשר ללמוד מהברייסם, אמר מה אבינו בעל להשמיע לנו. עונה הגמורה מה עוד את התאמים? אוסום, למה לא מחגים את בעל הכותל, אודלה לא יודע, הוא לא יודע מי יצניע כאן את הקוצים והזכוכיות, להודיע לו שיבוא וייטול אותם. אבל, אוקיי, קם בעל הבור, הזה שלקחו את הדלי שלו וכיסו את הבור, הוא יודע מי בעל הבור לי, אבל ללא ידוע. הייתי חושב שכל מה שפטרו שם את בעל הכותל, כי הוא לא יודע למי להודיע. אבל כאן שהוא יודע למי להודיע, אז הוא צריך להודיע לו, אם הוא לא הודיע לו אז הוא חייב. קומה שמונה מבר אבינו ואומר לנו, לא זה הטעם שפטרנו את בעל הכותל כי הוא לא יודע למי להודיע. אפילו אם הוא יודע מי בעל הקוץ, יודע מי בעל הזכוכיות, בכל אופן הוא פטור. כי זה לא על אחריותו, כי זה שהצניע צריך לחשוב על זה שהכותל עומד להסתתר. אז ככה גם כאן, אפילו שבעל הדלי יודע מי בעל הבור, הוא לא צריך להודיע לו, הוא יכול לקחת את הגלי שלו, ובעל הבור יהיה חיה בנזוקים. טונו רבונו חסידים או רישיינים, או יומצנים קויצייסם וזכוכייסם, אפילו לא בתורך קויצייסם לבור רצו להיות לאט בטוח שזה לא יזיק, בתורך קויצייסם פנימה, ומעמיקים להם גימל טפוחים, כדי שלעקב המחריש או כשיחרשו את השדות, זה לא יעקב, אז העמיקו את זה שלוש טפחים מתחת לקרקע. אף שישה שודלו את הקוצים שלו בנורה באש שישרפו. רוב שודלו בדיגלס, הוא זרק אותם לנער חידקל. אומר אביודי הימן דבויילם אלה וחסיד מי שרוצה להיות חוסיד לקיים מילי דנזיקין. שקיים את כל הדינים שמבוארים מסכס נזיקין, מסכס נזיקין זה בו ובו ובמצי בו בעשר. רוב אומר שיקיים מילי דא עובס ומסכס עובס. ואמר לו שיקיים מילי דמסכס ברוכס דברוכס. ברוכס. אומרת המשנה, המויצי אסטיבנוי וקשוי בפסולת של התבואה יש חלק שנקרא תבן, יש חלק שנקרא קש, כמה דרכים בזה הוא הוציא זאת לרשוסורבים לזבולים, הוא רוצה לזבל את שדותיו. אז הוא שם זאת ברשוסורבים, וכך אנשים ובהמות דורסים על זה. זה מרכיב, וזה נעשה זבל, וככה יכול לזבל בזה את שדותיו ואת קרמיו. והוא זק בו הנחר, עבר שם אדם, והוא החליק בתבן והקש, חי בניזקוי, בעל התבן והקש חיה בניזקוי בנזקוי. וחולה קוידה זוכו, כנסו אותו. שמי שרוצה יכול לקחת את הטבע ואת הקש, הפקירו זאת. רבי שם גמליאל לא אמור, כל המקלקל המקלקלם ושוסרבם יזיקו חיוב מלשלם. וחולק קוידא בהם זוכו, מה הוא חולק עם תנקאמה? אומר רש"י שתי פירושים. פירוש ראשון, כמו שנראה בברייסה בגימורי. רבי שם גמליאל, הוא שמע שתנקאמה לא קונס רק את השבח. כל הקוידא בהם זוכו בשבח שהם השביחו, אבל בגוף הטבע והקש הוא לא כנס. בא רב שם גמליאל ואומר, כל הקודם אמזוכו גם בגוף אתם מבקש, כמו שנראה בגימורי. פירוש שני אומר רש"י, שתנקמא דיבר דווקא באופן שהוא הוציא שלא יהיה ברשוס. בא הוא ואומר רב שם גמליאל, אפילו שהוא הוציא ברשוס, בכל זאת, באופן שמותר לו להוציא שנראה בגימורי, בכל זאת, אז אם הזיקו חיוב אמר לשלם. ומה הכוונה כל הקודם זוכו, אז נראה עוד מעט בגימורי. הראוי פכסה גולו לברשוס אורבים, אומרת המשנה. הגלל שהיה מונח בשוסראבים הגיע אדם והפך את הגולול. והוא זק בו ינחר חי בניסקוי, אז כבר ראינו לעיל שמדובר באופן שהוא התכוון לזכות, אז נהיה מומוינוי, אז חי בניסקוי. לדעת הסברים שבו בשוסראבים חייב, אז מדובר גם באופן שלא התכוון לזכות, אבל דווקא אם הוא הזיז זאת, הוא יקבע יותר משלוש טפוחים, או שהזיז זאת למקום אחר, אז הוא חי ואפילו שהוא לא התכוון לזכות. אומרת הגימורי, מה ראינו שמי שמוציא את הטבע והקה שלו שוסראבים? חי בנזקיהם, לימי האם נאמר שמה סיסן דלוי כרב יהודה? ותניה רב יהודה אם בשעה סויצה הזבולים בעונה שכולם מוצאים את הזבלים מזבל את השדות, עודו מויצי זיב זיבלו לשוסורבים, מותר לכל אחד להוציא את הזבל שלו לשוסורבים, וצויבוי כל שלושים יום, מותר לו להניח זו בשוסורבים שלושים יום, כדי שיהיה נישויף שידרס ברגלו דם רגלו באמי, וזה יהיה זבל. שלמנס קיין אינחיל יהושע ישראל ארץ, כשיהושע בן נון אינחיל את ארץ ישראל לבני ישראל, הוא אינחיל זאת על סמך זה שלא יהיו מקפידים על כך. לכאורה, לפי רב יהודה, מותר לו להוציא אז הוא פטור על הנזוקין. במשנה ראינו שהוא חייב על הנזוקים, ולכאורה המשנה מדברת גם משעש עשויה זבונים. אומרת הגימור לא, אפילו תאם רב יהודה מויד רב יהודה, שנכון שמותר לו להוציא אבל שאם איזיק משנה מה שהיא איזיק. אומר טויספס, אבל המשטרה מסיים את כל הקודם בהם זוכו. אומר טויספס, כל הקודם בהם זוכו, אחרי שלושים יום. אם הוא הניח זאת יותר מהמותר, הוא זאת אחרי 30 יום, כל בהם זוכו. אז לפי זה, מחייב גם באופן שהוציא ברשות. אז אי אפשר לפרש, רב שם גם נחלק, כפי שרש"י פירש באופן השני. כי הרי, גם אומר, שאפילו במקרה שהוציא ברשות, חי בנזקיהם. אלא לפי האהבה מן הכאן נצטרך לפרש כפי פירושו הראשון של רש"י. פירוש השני של רשי מתאים רק למסכונה. אומרת הגימור רבות נעל להלום בסוף, בסוף פרק הקוינס רבי יהודה אימאון בנר חניקה פוטר שם שנינו שאם אדם הוציא נרו לבחוץ, חנבוני, ועבר שם גמל שטעון פשתן והפשתן נדלק מהנר והדליק את הבירה אז בעל הנר חייב אבל בנר חניקה אומר רבי יהודה פוטר מפני שהוא ברשוס אם מותר לו להוציא כדי לקיים את המצווה, מה העלה משום רשוס בזן? שהוא הניח בחוץ, כי בזן מרשים להוציא החוצה משום פרסום מניסה. אז זאת אומרת שמתי שהוא עושה ברשעות הוא פטור? אמרת לא אלוהים, משום רשוס מצווה. משום רשוס בזן של מצווה שיש מצווה להוציא, אז הוא פטור על הנזקים. בזן שזה לא מצווה, אומרים לו אתה רוצה אתה יכול להוציא, אז הוא חייב על הנזקים. לטעני רבי ידועים הבן החניקה פוטמני שרשוס מצווה, אז אין טענה משם. תושמה. למד בברייסה כל אלו שאומרו מוטורין הקלקל בשל סורבים. ראינו לילת הברייסה, פה עסקים בבויסם, מגורפים או עם מויס הקשומים אם הזיקו חיו ונשן הם, ורב יהודה פויטר. אז רואים מפורש שרבי יהודה סובר שמי שמוציא ברשות פטור, אז משנתנו לא מתאימה עמדה של רבי יהודה. עומר רב נחמן, מסניסן ניסן שלא הבישה סייסוי אז ועולים. רב יהודי, שאז רבי יהודה גם מודה שאסור להוציא, וכיוון שאסור להוציא, אז אם הוא הזיק הוא חייב. וזה נעשה הפקר כי כנסו אותו. רבי אשר אומר, הוא אומר משתתן מתאימה גם עם רבי יהודה, למה כי תבנוי וקשוי תנן? כתוב תבא וקש, לא זבל. משום דמישרקה. הם עדיין לא נעשו זבל, הם מישרקה מחליקים, הם עדיין קשים. רבי יהודה מתיר להוציא זבל, דהיינו שכבר קצת הרכיב, וזה לא, וזה לא מחליק. אז הוא מתיר. אבל תבא וקש, גם רבי יהודה אוסר להוציא, ולכן אם הוא הוציא, חיה בנזקיהם. מה ראינו כל הקוידה בהם זוכר? אומר רב בין בגופון בין בשבוחון. לא רק בשבח שהם השביחו בזה שהם נדרסו בשוסורבים והושבחו לזבל, אלא גם בגוף. הוא זהיר אומר בשבוחון אבל לא בגופון. זאת אומרת הוא הוציא תבן וקה ששווים 100 הם היו מונחים כמה ימים, הם השביחו, כעת זה כבר זה וזה שווה 120 אז אסור לו לתפוס מה, מותר לו לתפוס 20 זאת אומרת שמותר לו לתפוס כנגד חלק השבח, את השאר הוא צריך להחזיר לבעלים. במאי קומיפריגה? רב סבא קונסו גופו משום שבוחן. כיוון שצריך לקנוס אותו שלא ירוויח, אז בעצם הקנץ צריך להיות על השבח. אבל אגב כן, קנסו גם את הגוף, את גוף הקש והתבן. וזהיר זהירס לא יקונסו גופו משום שבוחן, רק את השבח קנסו. בקשה הגימורת נען, בסוף המשנה, אוי פכס הגולד בשל סורה במזג בוי נחר, חי בניסקוין. וכאן המשנה לא מסיימת, ואילו כל הקודם זוכו לא יקוטונה. למה? כי תבל וקש זה משביח, אז יש כאן שבח שהוא נעשה F קריר, על זה המשנה אומרת כל הקודם בהם זוכו. גלל זה רעי, זה צואה. אין, זה לא משביח אותו בשוס הרם, זה מושבח ועומד. לכן המשנה לא מסיימת של כל הקודם בהם זוכו. אז קושייה על רב, כי הגימור הבינה שלפי רב, אם הוא קונס גם את הגוף במקום שיש שבח, אז זאת אומרת שהוא קונס בכל מקרה, גם כשאין שבח בכלל. אומרת הגימור לא, תונה לריי ברי שהמשנה אמרה שכל הכל בהם זוכו ועדיין הסייפה, זה עולה גם על הסייפה, על האופן של גולו. אומרת הגימור, ואותו נעלו בברייסה למדנו על משנתנו, האסור אין משום גזל לכאורה, מה הכוונה? שהסיום של המשנה, ההפך עשה גולול, בזה לא הפקירו חז"ל. למה? כי אין שבח, קושייה על רב? אומרת הגימור, לא, כי כותו נעלו בברייסה אסור אין משום גזל, זה לא עולה על סיום המשנה. הכולמס <אקולה> ניסן כהן, לאויסו שקודם וזוכו. זאת אומרת, כתוב במשנה. שתבן וקש, והוא הדין הוא מבינה קטע גימורי, נעשה הפקר, וכל הקודם בהם זוכו. אז שלא נחשוב שהעיקר מה שחז"ל רצו, שהבעל הטבן והקש יפסיד זאת, אבל זה שהם הרים זאת, הוא לא זוכה בזה זכייה גמורה. אם מגיע אדם שלישי וחוטף זאת מידו, אז זה לא גזל. הבריאה יושב-ראש אומרת, לא, אסור משום גזל, זה שהרים זאת, הוא זכה בזה זכייה גמורה, ואסור לקחת את זה ממנו. אמרת הגמור ואולוי קוטון אורכי דתנאם, דתנגי, זה ברייסה. אמרוי ציטיבנוי וקר שלו שוסרבם לזבולים. ואוזג בוי נחר חייב בנזקוי. וכל הכוי דבוהם זוכו. ואומו אותו משום גזל. לכן כל הכוי דבוהם זוכו, כי הפקירו זאת. והאוי פכס הגולו לשוסרבם וזה בוהם אחר חייב, לאוסו משום גזל. למה? כי בגולול אין שבח, אז קושייה על רב. אומר רב נחמן בריא צחוק. גולול קורומיס אתה מקשה מגולול. דובו שיש בוי קונסו גוף או משום שבוכן. לא ושאם בשבח לא היא קונסו, הגמורה חוזרת כעת מההבנה הקודמת שלה. ודאי שרב מודה שבאופן שאין בכלל שבח כמו גולול, אין סיבה לקנוס. באופן ששייך שיהיה שבח, למשל בתבן וקש, אז כיוון שקנסו את השבח, קנסו גם את הגוף. היבו אלו, לדיב רואים על הדאס רב, שקונסו גוף או משום שבוכן לאלתר קנסינן, מיד כשבוציא את התבן והקש עוד לפני שהשביחו זה נעשה הפקר. הולך עם מייסה שבוכי קנסינן, אחרי שזה משביח, אז כנסו את השבח, ואגב זה גם את הגוף. אומרת הגמורת תושמה, בדקו האי רינן גולול, מכך שהקשינו על רב, ממה ששנינו בגולול, זאת אומרת שסברנו של האלטר קונסים, כי אם הקנס מתחיל רק אחרי שהשביח, מה יש להקשות מגולול? גולול לעולם לא משביח. אומרת הגמור, דיסברה, מזה אתה עונה לי? כי האי גולול גולולמי מדלישן רב נחמן. לפני שהרב נחמן בעריץ חוק ענה לנו, אז סברנו שהרב... כונס גם באופן שלא סופו להשביח, אז ודאי שבסופו להשביח, אז הוא כונס מיד. לבוסו דשון רב נחמן, מייק אל אמיר מגולו כלל? אחרי שרב נחמן תירץ לנו שבאופן כזה רב מודה, אין מה להקשות מגולו, אלא ודאי שצריך שיהיה שבח. אז שוב, יש לנו ספק, האם כיוון ששייך שיהיה בזה שבח, אז מיד הוא כנס רב, או שמא הקנס הוא רק אחרי שהשבח הגיע, אז נשאר בספק. אומרת הגימור אלימי, שהמחלקס בין רב לזהירה, האם כל סוג גוף המשמשמשווחון קטנואיז ומחלה קסטנואים? למד בברייסה יש שטר שכוסו ריביס שטר שכתוב בו שראו ולווה אישי מוען מאה על מנת לשלם מאה עשרים. עשרים ריבית. כה אינסי נו ואין גוי ולא יסה כרם ולא יסה ריביס דיבר רב מאיר. הוא לא יכול להשתמש בשטר הזה בכלל גם את הקרן של המאה הוא גם לא גובה. כך יכולים ראו מגוי ואת הקרן את המאה הוא יכול לגבות זהו ילווה אבל לא ריביס לא וזעירא דאמרא כרבנו שלא כנסו. או מלוך רב לו, ענוד דאמרא אפילו לרבונו עד כנרא כאמרא רבונו נוסום שלא כנסו אלו קרן דבית תרא. המאה אין בזה שום בעיה, אבל לא קרן גופו כמו מאזיק הטבן והקש עצמם הם עתידים, הם עלולים להזיק. אז יש סיבה לקנוס אותם עצמם. וזעירא מלוך, ענוד דאמרא אפילו לרבנו. עד כנרא כמה רבנו נוסום שכנסו גם את הקרן, אלו דמישעסקסי ודו די סומי. הוא כבר עבר את העבירה. בזה שהוא שם עליו נשך, כתוב לא יישא סימון עליו נשך עד לפני שהוא גובה ממנו את העשרים, הוא כבר עבר עבירה בזה שהוא פסק איתו שאתה תשלם לי 120 עשרים תמורת המאה. יש סיבה לקנוס אותו, אבל לא אחרי כשהוא הוציא את הטבע והקש, מיימא דמאזיק? זה עדיין לא הזיק. זאת אומרת, ודאי שאסור לו להוציא, אבל כל זמן שזה לא הזיק, אז אין כאן דבר שאתה יכול לקנוס אותו על עצם על הדבר. התשבח כנסו אבל לא את גוף הדבר, אז אין קשר משתי המחלוקות. לימי מנסה הגימור לתלות במחלקת סטנועים אחרת כהנתונוי. למד מטרייסה המוי ציטיב נוי וקשו לשוסרע בם לזבולים. והוא זג בו עינה אחר חי בניסקו זה שהוציא זאת. וכל הכו ידו בהם זוכו. ואסורי משום גזל, לכאורה זו סתירה, הגימורת אבר. אבשים גם לאלוהינו, כל המקלקלים ושוסרע בי והזיקו מן השלם, וכל הכו ידו בהם זוכו, ומוטורין משום גזל. עכשיו כדברי התנקם בלא מובנים, או גופי קשי, אמרס כל הכוידא בהם זוכו, ועוד הכו אמר אסורי משום גזל, אלו לאבו חקומה, וכל הכוידא בהם זוכו בשבוכו, ואסורי משום גזל, הגופון, ועושר רב משם גמליאלי מימר אפילו גופון נא מכל הכוידא בהם זוכו, זה מה שהוא בא ומוסיף, הוא מוטורי משום גזל, לא כמו שתנקם אומר, שהגוף אסורי משום גזל, גם בגוף אין, אין גזל. אז למייסע? המחליקס הזו כבר הוזכרה במשנה. אבל במשנה אפשר לפרש כמו שרש"י פירש באופן אחר. שהמחליקס ביניהם באופן שהוציא ברשוס. אבא ברייסע אי אפשר לפרש כך, כי מפורש שהם נחלקו האם יש גזל או אין גזל. אז יש כאן מחליקס לפנינו, המחליקס של רב, לזהירא. אומרת הגמור לזהירא ועדתנועי. הוא לא יכול לומר שהוא מתאים כולם. כי ודאי שהוא לא יכול לומר שכולם לא כנסו את הגוף. כי רבי שימא ודאי כנס. אז ודאי שזהירא מתאים רק כדאס חכומים. לרב מילי מתנועי, הוא מתאים רק עם דעס רבי שמעון. אומר תגמור לא, אמר לא חב דקולל מקונסו גוף או משום שבוכם. ואוכל בא לא חבין מירין כאין כאן מפליגי. תנקמה אומר, כל הכוי הם זוכו. אבל, ואסורי משום גזד, זאת אומרת, אם הוא בא לשאול את הרב, אני יכול לקחת זאת לעצמי? אז הוא אומר לו לא, תיקח רק את השבח, את הגוף. לא, אבל אם לקחת, אז כל הכל אלה זוכו. זה הלוכה ומוירינקן. רב שם גמליאל בא ואומר, מוטורי משום גזל, מורים לו לכתחילה את החול, לתפוס את הגו והשבח. דהית מה, אבונא מראה אב ולוכה, ואין מוירינקן שקונסו גופו משום שבוכו. אבה דברא ואומר, אב הלוכה ומוירינקן. אומרת הגימור, כך סדר רבונא, אין ורבונא אף כר חוש לב. היה אחד ששטח שעורים קלופים בשוסורבים כדי שיתייבשו, הלך עבורנו והפקיר אותם. הוא אמר שכל הקודם הם זוכו. אבא דבראווה אף כסליקוסטה. סליקוסטה אומר שיש שתי פירושים, או הפסולת של התמרים אחרי שסחטו אותם לעשות מהם שיכר, או השמרים ששיכר תמרים. ומניחים אותם כדי שיתייבשו כאין יין קרוש, ומכינים אותם לחמורים. אז הוא עניין זאת בשוסורבים להתייבש, והוא הפקיר זאת לוואדה בראווה. עכשיו קאבישתם אבא דבראווה כשמייטה. שהוא סובר הלוכה ומוירינקן. אלו רבו נלה מאוד הרבה ממה שאמר הלוכה ואין מוירינקן, הוא חזר בו, כי הוא הפקיר זאת. אומרת הגיבוריה, אנו מוסרינא ואו, הוא לא חזר בו. רק בזה שהוציא את הסורים הקלופים כבר יתרו בו כמה פעמים תכניס את זה הביתה. הוא לא הכניס זאת. אז רבו נקנס אותו באופן מקומי, לא קנס שתמיד קנסו מי שמוציא, רק זה שיתרו בו כמה פעמים, אז רבו נסבר שצריך לקנוס אותו, אז הוא קנס אותו, והוא הפקיר את הסורירין לגמרי. עד כאן דף למד.